אהלן חברים, המילה נהדר היא אחת מכמה מילים שמבטאות great. יש גם יופי, אבל יש גם מעולה, שהיא באה מהשורש עין וו למד, למילה על, שזה משהו the best. יש מצוין, שכולם מכירים נראה לי, ויש גם אחלה, שזה מערבית, שזה הכי טוב או הכי מתוק בערבית, ועוד מילה בסלנג הישראלי, פצצה. כלומר, וואו, the bomb. טוב, זהו חברים, להתראות.